חברים, אני יודע שאנחנו יודעים שחז"ל נתנו לנו שלושה סוגים של צומות. יש צום אחד שהוא כולו תשובה, והוא צום תענית אסתר. תענית אסתר בכלל לא נופל על תאריך של המגילה, אלא הוא במקום אחר לגמרי, אבל הוא תענית של תשובה כנגד התענית שטענתה אסתר בשושן הבירה, בכלל בחודש ניסן. יש סוג שני של תעניות, שהתעניות נובעות בגלל המצב ההיסטורי שקרה בארץ ישראל. וזה על חורבן העיר ועל חורבן המלכות. וזה 10 בטבת, וזה 17 בתמוז, וזה גם צום גדליה. אלה שלושה צומות שכל אחד מהם בא להתלונן על חורבן המלכות. גדליה בן אחיקם גרם לגלות. וחורבן ירושלים, העיר ירושלים שחרבה. ויש סוג שלישי, והסוג הזה הוא בא על אבלות על ירושלים. הוא לא קשור לחלק הראשון. שמים לב, ביום 9 באב אנחנו בכלל בבוקר לא אומרים ויחל משה, כמו שאנחנו אומרים בכל התעניות. כי בחלק הראשון של 9 באב אנחנו פשוט אבלים. וזה חלק אחר לגמרי. אני לדעתי בימים שלנו אנחנו כבר 10 בטבת ו-17 בתמוז כבר הם מאחרינו, כי ירושלים בנויה יותר טוב ממה שהייתה בנויה פעם, בזמן, גם בזמן עזרא ונחמיה וגם בזמן דוד. מה שיש היום בירושלים לא היה באף תקופה, וכנראה שגם אנחנו מצפים רק ליותר. כך שעשרה בטבת ו-17 בתמוז וצום גדליה הם קצת מאחרינו. אנחנו נמצאים היום מ-17 בתמוז עם הפנים לחורבן הבית, עם הפנים בעצם לקדושת ארץ ישראל שבאה מן הבית הזה, כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים. ולכן בנקודת המבט כמו שאני רואה אותה היום, אז תענית 17 בתמוז היא מבחינתי מאחורינו כבר בצד שלה. כי רם צריך לזכור שהנביא אומר צום הרביעי וצום החמישי יהיה למועדים טובים. זאת אומרת שאנחנו צריכים לקחת, להסתכל על הנקודת המבט האופטימית שאנחנו נמצאים בה בזמן הזה, ולהתחיל לשמוח ב-17 בתמוז, כי ירושלים חרבה אבל היום ירושלים בנויה. אז צריך להודות לקדוש ברוך הוא. אז מנקודת המבט של 17 בתמוז, בצד זה שאנחנו מתענים כשאנחנו עדיין לא יודעים איך להתארגן על הגאולה הזאת, אבל עדיין אנחנו יודעים כולנו שירושלים בנויה לתפארה. היום לא צריך לקרוע כשרואים את ירושלים. רואים את ירושלים אפשר רק לשמוח, הלב מתרונן משמחה ומאהבה וגם מגאווה לקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו עדיין מסתכלים על המקום הזה ששואלים את חובו. אנחנו נמצאים סתבים במקום הזה ורואים שאנחנו לא יכולים להתפלל ולא יכולים להשתחוות ולא יכולים לעלות ולראות 3 פעמים בשנה. פה נקודת המבט שלנו מ-17 בתמוז ועד 9 באב אל המקום הזה, אל המקדש. פה עדיין אנחנו נמצאים באבלות של קדושה, אבלות של רבות רוחנית, שאנחנו משכנעים שמנקודת המבט של ההתרוממות הזאת תבוא התרוממות כללית, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים, זה רץ קדימה. אבל צריך שמקום הזה יפרח והוא יפיץ את האור של הקדושה לעם הזה. אנחנו צריכים הרבה דברים, אבל אנחנו צריכים בעיקר, ברגע שהשכינה שורה במקום, אז פתאום יש נבואה ויש קדושה בישראל, והכל יוצא מן המקום הזה והכל חוזר לכאן. לכן בימים הללו אנחנו מתקדמים לכיוון האבלות, שבעזרת השם, כמו שנאמר כאן, צום הרביעי יהיה למועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. אמן ואמן. אמן.